טוב, ערב טוב לכם קהל הצופים היקר. ערב טוב קלרה. ערב טוב פלורה, כמה טוב שאתם איתנו, התגעגענו אליכם באמת. והיום אנחנו נדבר על שבוע הספר. כן. תוכנית מיוחדת ותרבותית במיוחד על שבוע הספר. פלורה, בואי תספרי לנו ככה איך את באמת התרשמת ומתרשמת משבוע הספר. אז זהו קלרה שיש לי וידוי קטן. מה וידוי? החלטתי לכתוב ספר. זה כל כך פופולרי עכשיו שהחלטתי שזה פנטסטי. על מה את פלורה יכולה לכתוב ספר? על החיים שלי ושל יושה. מה יש לכתוב על החיים שלך ושל יושה? נפגשתם, התחתנתם ומאז אתם... אנחנו נשואים 50 שנים. אני חושבת שהיו הרבה זוגות שהיו מתקנאים בנו ממש. הזוגות האלה שהיו מתקנאים בכם ממש, זה זוגות שחיים מעל 50 שנים. בכל אופן, כן. משעמם להם, להיות תקועים אחד בשני. אני קניתי בשבילך טופלפ. מה זה טופלפ? טופלס? כאילו... לא, טופלפ, נו, מחשב בלב, נו. לפטופ! כן, זאת אשר התכוונתי. הבעיה היא שאני לא מצליחה לפתוח אותו. ויושה לא מוכן לעזור לי בכך. מה את מצאת לך? עכשיו, במקום לכעוס עליו, מכיוון שאני כותבת על זה ספר. אוקיי. אז במקום לכעוס עליו, אני החלטתי לכתוב על איך אני מרגישה כלפיו, על כך שהוא לא מוכן לעזור לי. ורציתי לסכם את זה במילה אחת. אגואיסט. גם, אבל חשבתי על מילה עכשווית יותר, פמיניסט. פלורה בנסיגה. גם יושה אומר זאת. נו, בוודאי. נו, בכל אופן, במקום לכעוס עליו החלטתי שאני פשוט אכתוב שאני רוצה לזרוק אותו מהקלון. כן, אני האמת הייתי זורקת עליו נעל. כן. ואז כאילו לזרוק אותו מהחיים. חבל על הנעל. גם נכון. תגידי, למה את בכלל כותבת במחשב נייד? למה את לא כותבת כמו כל הסופרים, פשוט מוציאה מהתיק איזה דף מקרי? את חושבת? כן. בהחלט, זה הופך את כל העניין להרבה יותר ספונטני, מרגש. כן, תוציאי דף. במקרה קנות מראש תיק. עם דף. נו. פלורה! תנסי שוב. הנה. כמה טישויים יש לך? דף. נהדר. מרשם. טישוי ומרשם, באמת, את עושה פה חשק לצופים. דף. נכתוב. טוב, קדימה, תכתבי, נו. כן, על מה נכתוב? על איך את ויושה נפגשתם. כמובן, זאת אשר כן. התכוונתי. קלרה. כן. אני לא זוכרת איך נפגשנו, זה היה לפני יותר מ-50 שנה. אז תכתבי, אני לא זוכרת איך נפגשנו, זה היה לפני יותר מ-50 שנה. ומאז? ומאז? כן? מה זה כן? תמשיכי, זה ספר שלך. כן. כן, אבל זה עולה כל כך טוב כשאת אומרת לי מה לכתוב. אוי, נו, טוב, איך בכלל חשבת לקרוא לספר שלך? 50 גוונים של אפור. זה באמת מתאים. כן, אבל הבעיה שכבר יש ספר כזה. אז אולי תקראי לו 50 גוונים של אפוריות. אפרוריות. אפוריות עם יושה. הבעיה היא אולי זה יפגע בכלל בזכויות יוצרים. מה זה בכלל זכויות יוצרים? חשבתי שאת יודעת. אני יודעת, אבל מי בכלל משתמש בזה? את מי זה מעניין? כן, נכון? זה מעניין אתכם? את צודקת, את מי זה מעניין, בכלל מי צריך זכויות יוצרים. אף אחד עדיף אנרכיה. אנרכיה, וגם... כן. אז אולי בגלל שאנחנו גרים 50 שנים יחד, אני אקרא לזה 50 שנים של אפרוריות. בדיוק, 50 שנים של אפרוריות. גאוני, נכון, זה ממש גאוני. זה דיכאוני. דיכאוני. הספר שלך ישעמם את הצופים עד מוות, כמו שאת משועממת מהחיים שלך עד מוות. אבל בסדר, בוא נראה בצופים, עם הצופים, מי מביניהם היה קונה את הספר שלך. יש עכשיו דבר כזה שנקרא בפייסבוק Head Start. אתם שמעתם על Head Start? Head Start, אוקיי, זה בעצם מיזם שמה שעושים שם זה קונים את הספר עוד לפני שהוא נכתב. אז בואו נעשה Head Start על הספר שלך, 50 גוונים של אפוריות פלורה. אתם מוזמנים להתקשר אלינו, קהל יקר. הפקה טלפון צופים? הפקה טלפון צופים? הפקה. כן. הפקה. אז תתקשרו אלינו למספר שלנו וזהו, תודה. תודה. את יודעת פלורה? כן. אני אם הייתי כותבת ספר, כן. הייתי דווקא כותבת
אוהבת, כמובן, אני שאני אישיות צבעונית, תוססת, עם אישיות קולחת כזאת. אז הייתי כותבת ספר שכמובן אני גם גיבורת הספר. כמובן. על 4 בעליי. 4 בעלייך. כן. אבל קלרה, התחתנת רק 3 פעמים. נכון, אבל מה זה משנה? אני אכתוב, התחתנתי 3 בעלים, ואני אכתוב על המשחק המקדים, הבעל הרביעי שלי. זה מה שמעניין היום, פלורה. המשחק המקדים. יופי של שם לספר. די, סטופ, תכתבי פלורה, כן. אני? כן, אני אכתיב לך, נו תכתבי. אוקיי. אז זה טוב, זה טוב. היא הולכת בבדידות. היא הולכת בבדידות. כמובן זאת אני בעצם, כן. את בבדידות, קלרה? למה לא צלצלת אליי? נו, זה בשביל הספר, תכתבי כבר. אוקיי. היא הולכת בבדידות. כן. עם 4 בעליה, אשר השאירו חותם, כל בעל ואשר חותמו הוא. תחבירי, כן. אוקיי. ואז היא הולכת סחור וסחור, סבוב וסבור, בסמטאות הצרות של... מרכז הכרמל. בדיוק, תכתבי. שם היא מחפשת לה בגד חדש. בעל חדש. בעל חדש. אז זה הספר. כן, זאת השם קמת. היא מחפשת לה בעל חדש. ומתלווה אליה חברתה איך קוראים לזה? אפרוריות? האפרורית. לא אפרורית. חברתה האפרורית. ביחד הן צובעות את השמיים בתכלת. צובעות את השמיים בוורוד. צובעות את הספסל בירוק. ואת הכרמלית. באדום. בצהוב, צריך להישאר קצת נאמנים למציאות, פלורה. אחרת איך זה אוטוביוגרפי. זה לא שהתכוונתי, זה פשוט צהוב ואדמדם כזה. נו, בוודאי. את רשמת את כל הדבר? לא רשמתי הכל. נו, מצוין. צהוב. בעיקרון על זה יהיה הספר. קלרה, זה פנטסטי שאת תכתבי ספר. כן. זה פשוט נשמע לי פנטסטי. את יודעת, אבל פלורה, למה אני צריכה לכתוב ספר? אם אני יכולה פשוט לחיות את הספר שלי. את החיים הצבעוניים, הקולחים, הממולחים, הססגוניים, המדהימים שלי. למה אני צריכה לכתוב את זה? הרי גם כן, מי בכלל יקרא את זה? כל אחד עסוק בלכתוב את הספר של עצמו, פלורה. כן, את צודקת. אני אקרא את הספר שלך, קלרה, אל תדאגי. ממש נחשבת, מה אני אגיד לך? אתם מוזמנים גם כן לעשות Head Start על הספר שלי באותו טלפון. תודה רבה לכם.